אני כאן בוחנת גיל ליכטר. אתם מכירים אותי? אני מרום ברזילי מהערוץ של מרום 200 גילויים. אני כאן בוחנת גיל. טוב, תגיד לי את הדמות. בוא נבחון אותו. בבל אני פחות רוצה. רגע, תראי את האגדים שלך. אני לא משחק איתם. למה? לא, יש לי ספייק. אז תנסה לשחק עם דראקו. יאללה. תזכור, 200 שקל. 200? 200. יאללה, תעמוד, יאללה. יאללה, נוקאוט. זה שווה לך בשביל 200 שקל. כן, לא, באמת מחר אתה מביא. אני מביא לך. רגע, רק שתדעו אנחנו בבית ספר. מה אני רואה? מה אתה רואה? שיעה. הוא חושב בכמה משחקים. תזכור, 200 שקל. 200 מחר. סתם, מחר אתה סתם. וואי, אני גרוע עם דראקו, אני לא יודע. מה גרוע? מה אמרת? אני גרוע עם דראקו. זה לא 200 שקל. יש. אני לא אגיד. שכחת אותה. מה זה השם הזה? מה זה השם הזה? ראית את השם של האמת? זה רק תדעו ש... רגע. וואו, שכבתי אותם. אמרתי לך, יאללה, 200 שקל? מחר 200. טוב, תביא. אוקיי, יאללה, ביי, בסרטון.